משחקי מילים, כן. עובד נהדר בשפה א', כן. אה, לא קשה, אני דיברתי על זה עם שפריר הזכאי, המלכה, אה, שמלכת הדיבור, בטח, בטח. אמרתי לה, נגיד היא תרגמה סרטים של דיסני, אתם מוזמנים מי שלא האזין לפרק, מומלץ, כן. משחק מילים באנגלית בסרט של דיסני, נגיד הוא אומר order order, שזה דו משמעות בין סדר לבין הזמנה, ולזמין, כן. ובאנגלית אז פתאום הם מתחילים אה, לזרוק שמות של מאכלים, וכשהיא תרגמה את הסרט לעברית, אין את זה, הוא אומר... אה, שקט, שקט או משהו כזה, הם זורקים שמות לאנגלית, אה, סליחה, שמות של מאכלים, mm -hmm. לא עבר לפעמים... זה לא, לא עובד, נכון. אין, אין, אין מה לעשות. מה את עושה? זה לא כל כך עניין של משחקי מילים, או יותר דברים תרבותיים. עומד מרצה בבנק, והוא אומר שבדק את הנתונים, והוא רוצה להציג אותם. אז מישהו שואל אותו, אתה הבאת אותם איתך? אז הוא אומר, במקרה הכינותי מראש, והוא מוציא את הדבר הזה. וכל הקהל הישראלי... נורא צוחק, זה נורא מצחיק. והאמריקאי לא מבין מה כל כך מצחיק, שהוא אמר שהוא prepared like it in advance, מה קרה? זה דבר אחד, למשל. או מפתחות בפנים. מה את עושה בהכינות עם הראש? זהו, ועכשיו, לפני כמה ימים בדיוק דיברו על זה שמישהו אמר, ביבי אכן קוסם. הפוליטיקה מתאימה לו, כמו כפפה ליד, כמו שפן לכובע, כמו קינוח לנעל. אה, קינוח שנה על הסיפורים. Oh, אז אתה אומר, <laughs> אה, הסיפור נורא מצחיק. <laughs> <laughs> עכשיו <laughs> האמריקאי, <laughs> בכפפה ליד, הוא מבין, <laughs> יפה. שפן לכובע, הוא <obviamente> הבין גם, אבל הקינוח לנעל, אין לו מושג על מה מדובר. אז יש מקרים שפשוט אי אפשר וגם אי אפשר להספיק בשום אופן, ואני אומרת, it's an in- joke, in- joke. כלומר, את תתרגמי את זה ותוסיפי, it's in- joke? אפילו לא לתרגם, כי זה באמת, אני הכינותי מראש, I prepared in advance, עכשיו תסביר לו שיש גברת שהייתה זה בטלוויזיה. אז רגע, את אומרת את זה באנגלית? אז לא, אז לא. הכינותי מראש, אתה תרגם? לא, במקרה הכינותי מראש, אז זה ואז כולם צוחקים. אני אומרת, he just said something, מרת. תראה, אני אתן לך דוגמה, הייתה אחת השרות המפורסמות אצלנו, שהייתה אישה חשובה מאוד, והיו כותבים לה דווקא נאומים מאוד טובים, והיא עומדת בכנס ונותנת הרצאה מאוד יפה וטובה, יושבים אמריקאים מאוד חשובים בקהל, ואז היא יורדת לבמה, וזה היה גם לפני הרבה מאוד שנים, עוד לפני כל הסערות בעין שיש עכשיו, והיא יורדת לאולם והיא יושבת בשורה ראשונה, ואז עולה המנחה ואומר, רבותיי, אתם שמעתם עכשיו את השרה, השרה אמרה שככה וככה, והשרה חשבה ככה וככה, ואז היא צועקת, השרה. מי השרה הראשונה? והיא אומרת, תפסיק כבר להגיד שרה, עוד יחשבו שרה נתניהו. תראה כמה בעיות תרגומיות יש לך פה. עכשיו, האמריקאים... אין קשר בין שרה, אין... השם, לבין מיניסטר. זה ששרה בעברית והשם שרה זה <laughs> אותה מילה. זה אחד, דבר שני. זה שהיא אמרה, מה מצחיק להגיד שרה נתניהו, הם לא יודעים מי זה, זה היה לפני כמה שנים, זה לא כמו עכשיו. שלישית, אני אמרתי עוד היבט, ששרה מכובדת שגמרה זה, צועקת מלמטה מהאולם, למרצה, שדבר כזה שזה היה ממש לא מכובד. זהו, אז אני אמרתי, everybody's laughing, it's an in joke, which is not translatable, אנחנו אומרים את זה, לא, זה בדברים האלה, אי אפשר. יש דברים.